מגונים הוא ניר סנדלר, כך הותר לפרסום. כתבנו איתי בלומנטל. ניר סנדלר, סוכן דוגמנים בין 41 מתל אביב, הוא החשוד שנעצר בשבוע שעבר בחשד לביצוע מעשים מגונים והטרדות מיניות של צעירים שהיו מעוניינים בקריירת דוגמנות, כך הותר לפרסום. מחר יובא סנדלר לערכת מעצר שלישית בבית משפט השלום בתל אביב. ועכשיו למתיחות בין איראן למערב. איראן הודיעה כי השתלטה על מחלית נפט נוספת במפרץ הפרסי. עם הפרטים כתבנו דניאל סלמה. התקשורת הממלכתית באיראן הודיעה כי משמרות המהפכה השתלטו בשבוע שעבר על מחלית נפט זרה במי המפרץ הפרסי. לטענתם המחלית ניסתה להבריח 700 אלף ליטר של דלק. עוד צוין כי המחלית הייתה בדרכה לאחת ממדינות המפרץ הערביות וכי שבעה בני אדם מלאומים שונים היו על סיפון המחלית נעצרו. נזכיר כי בשבועות האחרונים עצרה איראן כמה מחליות והאשימה בתקיפת מחליות אחרות. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק, נחום אליק. בחסות ארקיע, חופשה באוגוסט באילת עם ארקיע רק ב-999 שקלים לזוג ללילה במלון ניו מג'יק פלאס, כולל טיסות. ארקיע. הטמפרטורות החזיות להיום בצהריים. בחיפה ובתל אביב 31 מעלות, גם בירושלים 31 ובבאר שבע עד 35 מעלות. בחסות ארקיע, טסים בארקיע לדרום הודו במטוסי האיירבס החדשים, טיסה ישירה לקרלה וגואה ב-299 דולר לכיוון. ארקיע. את החדשות מביא לשידור ניל שפירה, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן יניב קטן. צהריים טובים, קטן בשתיים, מהדורת יום ראשון בשבוע. 4 באוגוסט 2 ועוד 5 דקות, כאן באולפני רדיו חיפה. חזרנו חברים, הגיע הזמן לאחר פגרה ארוכה למדי, אבל הכי חשוב שאנחנו פה. לפני שנתחיל תראו, אני רוצה לשתף אתכם בפגרה שלי, בחופש הארוך שהיה לי, הלא מעט לבטים והתלבטויות לגבי ההמשך שלי בכלל. כאיש תקשורת, היו לי לא מעט התלבטויות. אם זה בשבילי בכלל, אני רוצה לשתף אתכם בדילמה הכי גדולה והעיקרית שהייתה לי בקונפליקט הגדול שמצאתי את עצמי מדי יום, נמצא בו, מדי יום יושב וחושב עם זו הדרך שלי. כפי שהספקתם להכיר אותי, פי וליבי שווים בכל דבר שאני עושה. אני תמיד אומר וחושב את מה שאני מרגיש, ללא מסכות, ללא פחדים, כי אני מאוד מאמין באמת, גם שלפעמים היא לא הכי פשוטה ולא הכי נעימה לאוזן ללא מעט אנשים, אבל זה אני, לטוב ולרע. לא מסוגל להיות פוליטיקאי, לא מסוגל לא לספר סיפורים שאני לא מאמין בהם. אגב, לעתים, לא מעט, כאילו זה באוכריי, לא מעט דברים שאני עושה, לאו דווקא בתוכנית רדיו, בהרבה דברים בחיים, אבל זה חלק ממני, שאני מנסה לשנות ואני לא כל כך מצליח. לענייננו, הדילמה הגדולה הייתה, אם להמשיך עונה שלישית של קטן בשתיים, הגיע ממקום שלא מעט פעמים, אחרי תוכניות ואחרי משחקים בסמי אופר, מצאתי את עצמי ברכב, או יושב בבית, ודי עם בועס על דברים שנאמרו, על הביקורות שלי, על מכבי חיפה, על ניתוח משחקים, על דברים לא פשוטים, שנאמרו. אתם יודעים, אני אומר את הדברים בצורה מאוד חד משמעית, בצורה מאוד חדה, והרבה פעמים לא הרגשתי טוב עם העניין הזה, ואני אסביר אותו בצורה פשוטה. תראו, אפשר להוציא אותי ממכבי חיפה, אבל להוציא את מכבי חיפה ממני זה בלתי אפשרי. זה לתמיד, זה מקועקע בלב שלי, בנשמה שלי. לא משנה מה אני אעשה ולא משנה לאן אני אלך, תמיד המקום הזה בלב שלי. זה בית. ולא קל ולא פשוט להעביר ביקורת על בית, על מקום שאני כל כך אוהב, כל כך מחובר אליו מאוד שהייתי ילד קטן, מקום שאני מתרגש ממנו עד היום, מקום שאני מרגיש חלק בלתי נפרד ממנו,
יש לי חיבור גדול לאוהדים, הרבה אנשים שעובדים במערכת הם חברים טובים שלי, אני חבר טוב של מרקו, אני לא יכול להסתיר את הדברים האלה. אבל אצלי כבן אדם אין הנחות, גם שהייתי שחקן וגם שהייתי בחדרי הלבשה, והייתי שחקן מוביל במכבי חיפה, תמיד אמרתי את הדברים שלי, כמובן בצורה מכובדת, אבל וואלה אמרתי, בלי מסכות ובלי להסתתר מאחורי דברים. ומצאתי את עצמי לא מעט, מתייעץ עם איטל, מתייעץ עם דולב, שהרגשתי סוג של נביא זעם, ולא אהבתי את זה בכלל. הרגשתי למען האמת, סליחה לביטוי די חרה עם העניין הזה, אבל לא מעט רגעים גם בחופש, אמרתי, וואלה, למה אני צריך את זה? לך שב בים, שתי בירות, צרק מתקות עם הילדים, עם החברים, תברח למקום הכי שקט והכי נוח שרק יכול להיות, אבל זה נראה לי משמם מדי, זה נראה לי כאילו לא אני, אני לא אוהב לברוח מדברים. אני אגיד בצורה כנה, היו לי לא מעט שיחות בפגע עם דני ועם דולב, ויאמר לזכותם שבכל פעם שדיברנו על התוכנית, הם העמידו לרשותי כל התנאים שרק ביקשתי, את כל המשאבים של להרים את התוכנית הכי איכותית וטובה שיכולה להיות, אבל בקונפליקט האישי שלי, הם לא כל כך יכולים לעזור לי, כי זה שלי מבפנים. ובסופו של דבר, כן, החלטתי ללכת על עוד עונה של קטן בשתיים, ובכל הכוח, ואני גם אסביר. תראו, רדיו חיפה בשבילי זה אחד הדברים שדי החזירו אותי לחיים, מבחינה אישית, מבחינת הנפש שלי. אני מרגיש באולפן הזה, ובמסדרונות של הרדיו, ושאני יושב מול המיקרופון הזה, אני מרגיש חי. אין לי בדיוק איך להסביר את זה, אבל אני מרגיש ממש כאילו אני חי, כאילו יש לי פתאום אוויר. וזה לא מובן מאליו שאנשים קלים אותך בדיוק כמו שאתה, ודני ודולב קלים אותי בדיוק כמו שאני, ונותנים לי להיכנס פה כל יום לאולפן, לדעתי נוקחים סיכון שנותנים לי פה יד חופשית להגיד את כל מה שאני רוצה, אני דולב צוחק, יכול להיות שבסופו של דבר תהיה עם זה בעיה, אבל נותנים לי יד חופשית, ימים יגידו בוא נראה איך זה יתפתח. ואני גם נמצא פה ואני אומר את האמת מתוך תקווה מאמונה שמכבי חיפה השנה תחזור לעצמה. וואלה, תתאושש מהשנים הרעות והקשות, ואני באמת מאמין בזה. גם המשחקים מול שטרסבורג נתנו לי את האמונה, וגם, וואלה, אתם יודעים, אני הולך כזה די עיוור, ואני רוצה לראות את מכבי חיפה כבר חוזרת לעצמה. אני אהיה פה חברים מדי יום, לדבר על הכל, להיכנס לפרטים הכי קטנים, לבדוק כל דבר בצורה היסודית והברורה ביותר. אני רוצה לאחל בהצלחה לכולנו, שתהיה לנו עונה מרגשת, עונה של הצלחות, עונה של תוכניות ושידורים שמחים לאחר ניצחונות, שאנחנו נהנה מכל רגע. אני מאחל בהצלחה כמובן גם להפועל חיפה. אנחנו מדי יום נסקר את הפועל חיפה, אני אתן להפועל חיפה את הבמה שלה. יש לי לא מעט דברים להגיד גם על הפועל חיפה, גם על מכבי חיפה. אנחנו פה כל יום. הכי חשוב זה אתם המאזינים, שאני אומר את זה בצורה מאוד גלויה, בלי לפגוע באף אחד, אליכם התגעגעתי הכי הרבה. אני אוהב את השיחות איתכם, אני אוהב לשמוע אתכם כל יום בשעה 2. אני רוצה לשמוע את כל מה שיש לכם על הלב. ביחד ננסה למצוא פתרונות להכל. דרך אגב, לא רק בנושא ספורט. אני פה לכל דבר שתרגישו חופשי לדבר איתי, תרגישו פה בבית, תרגישו חופשיים, לדבר איתי על מה שאתם רוצים. חברים, אנחנו פה ואנחנו עושה את המקסימום שלכולנו יהיה כיף. לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לפתוח קווים. 0526-250-250. חברים, אנחנו פה, אני פה. לכל שאלה וכל דבר שתרצו. רק שנייה. הודעות וואטסאפ. דולב לחש לי באוזן, מתגעגע ללחוש לי דברים באוזניים. תשתחו הודעות וואטסאפ. כן, נכון. הוא לוחש לי באוזניים תמיד, אבל עכשיו הוא קצת התגעגע לה יותר. הוא אוהב לחישות. חברים, בואו נתחיל. צהריים טובים לדורון בן דורואן וחבר הפאנל. אלן דורון. אלן, ברוך החוזר. תודה רבה, תודה רבה דורון. צהריים טובים לאיציק אהרונוביץ'. מה העניינים, איציק? מה נשמע? בסדר גמור, חברים, תשמעו, אתם עובדים כל הזמן, אני מתגעגע, אני הייתי חודשיים בבית, יש לי כל כך הרבה דברים להגיד, כל כך הרבה דברים לדבר עליהם. לפני שנעבור למשחק ביום חמישי, אני רוצה להגיד לכם את דעתי, איך אני ראיתי את הדברים בצמד המשחקים האלו. אני חייב להגיד שאני יצאתי מעודד. אף אחד לא ציפה שאנחנו נראה את מכבי חיפה כמו שנראה אותה. ראיתי קבוצה מאוד מאורגנת, קבוצה שיודעת מה היא רוצה מעצמה. ראיתי חבורה של 7-8 שחקנים, שאני חושב שכן, הם יכולים להיות בסיס פה לשנים הטובות. אני ראיתי את המשחק בסמי עופר, ותשמעו, הרגשתי חבורה של גברים, של לוחמים שבאים עושים מהפך, ניצחו את שטרסבורג. נכון שלא עברנו שלב, ואני לא אוהב להיות לוזר ולהגיד, אוקיי, אתם יודעים, להתנחם בסופו של דבר בהדחה. אבל, ויש פה אבל, היו פה הרבה דברים טובים. ומנגד, יש לי גם ביקורת על זה שמכבי חיפה מגיע בתחילת אוגוסט, עדיין, ללא איזה 3-4 תותחים שהובילו אותה קדימה, ללא 3-4 זרים שכן יכולים להוביל את המועדון. אני רוצה גם לשמוע אתכם. יש לי עוד הרבה מה להגיד, אבל בהמשך. דורון, יקירי, מה קורה? כן, אני נבחה לכפק. אתה יודע, אני גם קצת פגוע ממך. למה? כי חודשיים אפילו לא סימסת לי קטן, מה שלומך, מה העניינים? כלומר, אנחנו חברים של רדיו וכאלה, תראה, קטן, מה העניינים? איך אתה מרגיש? מה עם הילדים? איך החופש? זה יהיה נחמד. היית בחופש, ואני רוצה להגיד לך שהבשורה הטובה... אתה מחפש רק מדליפים וסקופים, כאילו. הבשורה הטובה ביותר מבחינתי שאימא שלי תיבדל לחיים ארוכים.
שתהיה שומעת אותך והיא מתגעגעה. שתהיה בריאה, רק בריאות. רק בריאות. דורון. עכשיו לשורה התחתונה, תראה, נכון, מכבי חיפה באמת לא עברה, אתה יודע, בדרך כלל אנחנו שמים לעצמנו מטרות. מטרה הייתה להגיע לשלב הבתים, לא יעזור כלום, אתה יודע, באופן טבעי. מתי הציבו את המטרה הזאת, דורון? כאילו, מה סתם? מתי דיברו על המטרה הזאת? מתי הציבו אותה להגיע לשלב הבתים? ברגע שאתה הגעת לאירופה, באופן טבעי, המטרה לא עולה לעבור שלב אחד, שניים. אחר כך, כמובן, תוך כדי תנועה, אתה רואה שההגרלה היא בדמותה של סטרסבורג, היא קבוצה מאוד מאוד חזקה, קבוצה הרבה יותר עם תקציב וכו', ואתה אומר, כן, המשימה היא כמעט בלתי אפשרית, אבל... ויש פה באמת את האבל, מה לעשות, כי אנחנו חונכנו להיות ווינרים, ובטח אתה כשחקן, אני יודע שבמאמץ אחר, יכול מאוד להיות שהיינו רואים את מכבי חיפה, כן עוברת את שטרסבורג, וזה לא היה דור, בשביל. דורון, תראה, שתייה, לפני שאני אכנס עוד יותר לעומק לעניין המקצועי, חשוב לי באמת לשמוע, אני לא מכיר את הקולות, לשמוע מה באמת מה אומרים במכבי חיפה. איך, לאן הם הולכים מפה? הולכ... עכשיו יש שבועיים וחצי, אם אין אותו היה פתיחת הליגה, שזה המון זמן. שבועות, מה אמר כל הולך לעשות בשלושה שבועות האלה? איזה שחקנים הולכים ללחות פה? אם בכלל, אם יקרה משהו, מה הסיפור? מכבי חייבת הרי באופן טבעי לעבוד את הסגל. לא, זה שחייבת זה ברור, השאלה אם עושים את זה בכלל. מה זה עושים? תשמע, אנחנו מדברים כבר מהקיץ הקודם, מה שהתוכנית כבר לא נמצאת באוויר, מה עושים? ומה מביאים? אבל לא עושים בינתיים, השאלה אם זה בדרך, או שעוד פעם אנחנו נגיע ככה. בוודאי שהם אומרים שהם עושים, ירצו, אבל כרגע אני לא רואה משהו שמגיע. אני צר לי מאוד, אתה יודע, אני מאוד אוהב את הדרך של מרקו בלבול. גם אני מאוד... אין איזה קשר לדרך של מרקו. אז נפריד. כי אני לא חושב שמרקו בבהם לסופו של דבר הוא זה שיכול להצביע שחקן אם בא או לא. צריך לעבור פה לא מעט אנשים בדרך. קודם כל זה גם הרבה באחריותו של מרקו להביא שחקן, אבל נכון, אמרת דבר יפה, זה תלוי בהרבה מאוד גורמים. ברור. כסף, סוכנים, כאלה ואחרים. זה כן לראות. יותר מדי מושכים בחוטים. יש לא מעט כאלה. מה לעשות? זה כמו בכל הקבוצה. גם במכבי חיפה יש לא מעט שהם מושכים בחוטים. תראה, מבחינת הגרעין, הגרעין והדרך של מרקו, זה מה שינצח ויבריא את המועדון, בזה אין ספק. אנחנו מבינים שהשחקנים הצעירים, אנחנו כל הזמן דוגלים בזה, שחקני הבית, הגרעין, ראינו את המחויבות, את הנתינה, גם השחקנים האלה שהגיעו כמו דולף חזיזה, כן. ויובל אשכנזי, בהחלט מדובר פה בלא מעט שחקנים טובים, מה עוד, שהגיעו לך, הגיעו במחאות, כן, שחקנים שלא בנית עליהם, אם זה סן מנחם בצד שמאל, אם זה רמי גרשון ודו סנטוס שבקיץ, הם לא היו בתוכניות, אבל בשל הנסיבות והעובדה שלא הצלחת להביא במקומם שחקנים אחרים ולא הצלחת להשתחרר, לפחות מהחוזה של רמי, הצליח מרקו לקדם אותם. נכון, ולקדם נכון. ולקדם אותם זה להשאיר נכון, אותם. בוא נראה איך הדברים התפתחו, יש לנו מספיק זמן לדבר על זה. איציק, מאוד חשובה לי לשמוע מה דעתך, איך אתה מסכם את צמד המשחקים האלו, ואיך באמת אתה רואה את ההמשך קדימה של מכבי חיפה. מבחינתי, אני אומר את האמת, ההדחה הייתה צפויה, אבל ההפתעה ממכבי חיפה הייתה ענקית. יש לי הרבה פרמטרים לספר לך. כן. מכבי חיפה מבחינה טקטית שיחקה ברמה אירופאית, לא ברמה ישראלית, ברמה שאני בכל אופן לא רגיל למכבי חיפה. תן לך סתם, תן לך נתון. לא היו פערים בין ההגנה להתקפה, בין הקישור להתקפה, בין הקישור להגנה. לא היו דברים כאלה. זה קרה כשמישהו נתן פס מורחב טוב, נגיד, נגיד ערד נתן בסמי עופר דקה שמינית, פס לא טוב. לא, זה לא ערד, זה היה נטע לביא. לא, אבל הדקה השמינית זה היה הרד. לא. לא משנה, אני לא אבקר את זה, על זה אני זוכר. אוקיי. גם נטע נטל פנטה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא, תראה, התפיפות, לא רק בין החוליות של מכבי חיפה, גם כשהכדור עבר לצרפתים, מכבי חיפה הייתה... איציק, תראה, אתה צודק בכל מה שאתה אומר. באמת, הכל נכון. ההכנה הטקטית הייתה טובה, ומכבי חיפה נראתה מצוין, אבל אני זוכר לא מעט שידורים ממך פה שנה שעברה, שאורך כל הדרך. אמרת בשביל מה שמכבי חיפה רוצה אליפות, צריך פה כוכבים. מה הלאה? אוקיי, שטרסבורג נגמר. כל המחמאות לשחקנים, באמת מגיע להם את כל המחמאות. אני ישבתי והייתי גאה. מכבי חיפה לא עברה שלב, ואני הייתי גאה, אני אומר לך, ישבתי בבית, הייתי גאה והייתי מבסוט, נתן לי אוויר להמשך. אבל איציק, השאלה היא מה היא בהמשך? אנשים פה, אני חושב, מכבי חיפה מתכנסת כל שנה, או מדי יום, כל דבר מלבד להיות אלוף, עם כל הפוטנציאל של הקהל המדהים הזה פה, שיכול למנות לך 30 אלף וכל האווירה. איציק, אני לא קונה עוד פעם מקום שלישי, שני או רביעי או חמישי. ככה אני רואה את זה. תקנה, תקנה, תקנה. רגע, דורון, מה לעשות שאתה מתפרץ לדלת פתוחה? הרי אני אומר את אותם דברים כל הזמן. רגע, מה שראינו משטרסבורג, יכול להספיק לנו איציק להיות בצמרת הגבוהה? אני אגיד לך... לא, לא ליפות. רגע, תן לי להגיד לך, תן לי לענות לך. כן, רק שנייה, דורון. מכבי חיפה בשני המשחקים שיחקה באנרגיות מטורפות. כן. השאלה אם אנרגיות מטורפות כאלה יהיו נגד הפועל רעננה בסמי עופר. קשה לי מאוד להאמין, כי היריבה היא לא אותו דבר.
איציק, אבל איציק, אני קצת חולק עליך, ואני אגיד לך למה. סוג של אנרגיות, כל שחקן של מכבי חיפה, במיוחד מחזור פתיחה, מגיע, יבוא איזה 15, 20, 25 אלף צופים, חייב לבוא באנרגיות. אבל היריב הוא לא אותו יריב. אז מה? מחזור פתיחה, מכבי חיפה, כל אחד מהשחקנים האלה שמקבל עוד פעם את ההזדמנות, ואני חוזר ואומר עוד פעם, צריך להוכיח לא ב-100%, ב-400%. כמו שדורון אמר בהתחלה, יש פה חבר'ה שלא היו בתוכניות, וכנראה כמו שזה נראה, בגלל שמרקו לא קיבל רכש, הם מקבלים פה את ההזדמנות, הם צריכים לתת 400% על נחישות ועל מלחמה ועל טירוף, לא צריך לדבר בכלל. אני מסכים איתך שכל משחק צריך לבוא באנרגיות מטורפות. במיוחד כשאין לך איזה כוכב על פה שיכול לעשות את ההבדל. אין לך דבר כזה, כאן עדיין לא הביאו, עדיין אני מחכה ל-24 לאוגוסט, יש כמה חברים ופרשנים שבוע עד 24 לאוגוסט. הם אומרים את זה מידיעה או שהם אומרים את זה מאמינים בזה? אני לא יודע מה קורה פה. הם אומרים את זה משמירה, הם אומרים את זה מאינטרס. אני לא מאמין לזה. עד עכשיו לא הגיע אחד, אז אני לא חושב ש... איציק, אני לא שומע אותך כל כך טוב. יש לי מלא רעשים. תסתדר שנייה. דורון, אני חייב רגע לשאול אותך, לדעתך. מה שראינו מול שטרסבורג, ובאמת ראינו הרבה דברים טובים, זה יספיק לנו להמשך, אנחנו יכולים ללכת עם זה למלחמה, כי אני רואה את השנה הזאת כשנה סופר קריטית, בוא נשמע, אני באמת מאמין שאפשר לעשות דברים, ואני אגיד לך עוד משפט אחד לפני שאני אתן לך לדבר, כי האייטם שלנו לא כל כך ארוך, אני חייב להגיד לך משהו, אני בסיום מול שטרסבורג, יצאתי וואלה גם עצבני וגם מוחזב, אבל גם גאה, ואני אגיד לך אם הייתי עצבני ומוחזב, כי אמרתי, אם ההכנה הייתה יותר טובה, ומביאים עוד שניים, שלושה זרים, וואלה אנחנו עוברים, אני מפחד שבסוף העונה נשאר פה, נעשה סיכום עונה, ואני אגיד בוא נעימו, חזקים את הקבוצה כמו שצריך, היינו לוקחים אליפות. ראשית אני מסכים איתך, זה מעצבן, אני חושב שהיא מעמד, כי אני חושב שאפשר, דורון, וואלה אפשר, בוודאי שאפשר, הגרעין ישנו, אז למה לא באמת מביאים את ה3-4 תותחים האלה? מה כל כך קשה? גם אני שואל שאלה, תגידי יניב, אמיתי, יעלה על הדעת של מכבי חיפה שאנחנו כבר חצי שנה צועקים לגבי מגן שמאלי, יעלה על הדעת שבארבעה משחקים באירופה משחקים שלושה מגנים שמאליים שונים, אם זה רז, אם זה אופין, אם זה צאן, לא היה לו לדעת, אני מדבר על הווינגר מצד שמאל. זה לא יכול להיות בקבוצת כדורגל. זאת אומרת, אם היה פה מגן שמאלי שמביאים, וואלה, אתה יודע מה, יכול להיות שזה היה נפטר. אז בסוף הוא שם את רז מאיר במקום אבוקה, ושם את צאן מנחם. אבל עדיין זה מכבי חיפה. עכשיו, אני לא רוצה לבוא ולהגיד, הוא לא קיבל רק מרקו, כי גם מרקו, אתה יודע, הוא בציציות מסתכל כל שחקן, גם הוא בורך כל דבר, ומה שנותנים לו לפעמים זה גם לא מתאים לו. נכון שמבחינה עובדתית, מכבי חיפה, הגרעין שלה הוא גרעין מצוין, של שחקנים פנטסטיים, שחקנים מבית, עליהם, אבל לכן צריך להביא עוד שניים, שלושה. עכשיו, אם אתה לא תביא עוד בלם, לא תביא עוד קשר האחורי, אתה לא יכול להיות קבוצת כדורגל, לא יכול להיות עם קשר רגע, האחורי. רגע, בוא שנייה, אוקיי, הכל ברור, כולנו אומרים את אותו דבר. אבל אמרנו את הדברים יפה, גם לפני שלושה חודשים. יפה, כל כך הרבה, הנה, אתה יודע כמה הודעות אני מקבל מאוהדים, כמה אוהדים מדברים איתי ביום יום, וכולם מדברים על אותה סוגיה, אתה חי ונושם את מכבי חיפה. למה זה לא קורה? אולי, מתי זה יקרה? אני מסביר לך, יניב, זה לא שלא קורה בגלל שלא רוצים. הרבה פה, להביא שחקן, זר, וקודם כל סכומים אדירים שהם דורשים ממכבי 600-500 אלף יורו, מכבי לא שם. מכבי לא משלמת את זה. אין מה לעשות, קרים פייז, זה שחקן של 700-800 אלף יורו, לא ייתנו דברים כאלה, לא יביאו שחקנים בסדר גודל כזה. יביאו אולי 300-400 אלף יורו. ולהביא שחקנים כאלה, צריכים טיפה קצת לחכות של 400 אלף יורו, אבל בינתיים אתה צריך ללכת עם מה שיש. מה שיש כרגע, בהחלט זה מעודד, אני לא אומר שלא. זה עושה חושב לא רע. אני אגיד לך משהו, זה מעודד מבחינת מה שראינו. באמת, אני לא אומר סתם, אין אצלי בולשיט. באמת אהבתי את מה שראיתי. אני באמת מרגיש שיש פה דברים שאפשר ללכת קדימה. אני עדיין חושב שצריך להביא את הברק, צריך להביא את האקסטרה, את הערך המוסף, כי אני באמת, אני רואה איזה ליגה הולכת להיות, ואני לא רואה איזה נביא, אני יישב פה מדי יום, אני אומר לך את האמת, מבואס, אם מכבי חיפה לא תהיה פקטור רציני, ולמה לא? יש פה תלקיט טוב, שאפשר להפיק ממנו בהרבה יותר, עם עוד קצת עזרה, אז אני לא מצליח להבין, אם יש מערכת סקאוט כזו ענקית, וכל כך הרבה אנשים במערכת, וכל כך הרבה עובדים במערכת, בוא, איך לא נחת פה איזה תותח? איך לא נחת תשאל מגן שמאלי? שאנחנו יודעים שמכבי חיפה... אבל למה? לא, אתה מדבר עם מרקו, אתה חי את המודו, למה? אז מכיוון שהם לא מוצאים. מה לעשות? הם לא מוצאים בסכומים שהם רוצים. למה אין לו נחת קשר אחורי? למה לא נחת קשר דורון בנדו, שמע, אני יכול לדבר איתך מעכשיו עד שעה 6:30. אתה יודע, גם התגעגעתי אליך וגם אנחנו יכולים לדבר שעות הכדורגל. אנחנו קצרים בזמן היום. ואני מודה לך, דורון. יש לנו עוד שנה ארוכה, דורון. תהיה בטוח. דורון בנדו. גם מכבי, גם הפועל, אנחנו רוצים לראות את שתי הקבוצות האלה למעלה. דורון בנדו, איציק אהרונוביץ', תודה רבה לכם, המשך יום נעים. ביי ביי ביי. חברים, השבוע אנחנו עם קופי דין, שיפנקו אתכם מדי יום בקפה איכותי. בוא נשמע משני קצת יותר על מה מדובר. אז ככה, יש שחקנים שעולים ונותנים הכל על המגרש, ויש כאלה שצריכים דחוף דחוף להתעורר. השבוע אנחנו וקופי דיל רוצים לשמוע איזה שחקן לדעתכם חייב קפה שעיר אותו.
אז שלחו לנו וואטסאפ עם המילה קופי דיל ל-0526-250-250. בהמשך אנחנו נעלה אחד או אחת מכם לשידור, נשמע מי השחקן שחייב דחוף קפה, שעיר אותו ונפנק, שים לב, שימו לב, ב-100 שקלים למימוש בקופי דיל. קופי דיל, 200 מטרים של מוצרי קפה ואביזרים, בקופי דיל תמצאו פולי קפה של מותגים מאיטליה ו-120 תערובות קפה במגוון טעמים, מכונות קפה אוטומטיות החל מ-1,890 שקלים כולל שנתיים אחריות ועוד המון מבצעים, חניה חינם ללקוחות, קופי דיל, החלוץ 37, חפשו בווייז. שני, אפשר לשתות קפה ביחד? בסדר. רגע, את נשואה, התחתן? לא, עדיין לא. אז אפשר לשתות קפה? אפשר לשתות קפה. טוב, חייבים פרסומות, נכון? יאללה, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות קופי דיל, קפסולות קפה לכל סוגי המכונות בשקל אחד בלבד. קופי דיל, 200 מטרים של מוצרי קפה, החלוץ 37 חיפה. מחפש סקודה אוקטביה במחיר נמוך? סדוך! עד 40% הנחה על סקודה אוקטביה ומכוניות נוספות מכל המותגים. מכוניות קונים רק בבאג'ט, כוכבית 2200. איראן זה לא כאן. באיראן המדענים מפחדים. יש מי שרוצה להביא את השיטה לכאן. המדינה חייבת להתערב. העליונות המדעית של ישראל בסכנה. חייבים לעצור את האחראים לזה לפני שיהיה מאוחר. מדענים COIL. ארגון עובדי סגל המחקר במשרד הביטחון ובמשרד ראש הממשלה. אתר העיקר בדק ומצא. סוברו אקס-בי, ה-SUV הבטוח בקטגוריה. ועכשיו סוברו אקס-בי, לא רק בטוח, אלא גם משתלם במיוחד. 5% יותר מהמחירון, בטרייד-אין, על מגוון רכבים. חייגו כוכבית 6263. סוברו. כפוף לתקנון, מהרכבים שנבדקו. אם ההורים שלכם סיעודיים, ייתכן שמגיע אליהם כסף מחברת הביטוח. אל תוותרו, יתקשרו עוד היום. כוכבית 2468. חברת לבנת פורן. לפני הלימודים חוגגים עם יישומון אפליקציית עזריאלי ורשת קרביץ. קונים בקרביץ ב-199 שקלים ויותר, מקבלים 60 שקלים מתנה וכרטיס להופעה של נועה קירל ב-29 שקלים בלבד. קניוני עזריאלי. כמה קל להיות מאושר. יש לך מטבע לזרוק למזרקה? אני רוצה לבקש משלה. אפשר בוויזה? עם כזה פרס? גם אתם תרצו לשלם על כל דבר בחול בוויזה. משלמים בחול בוויזה, נרשמים להגרלה ואולי זוכים ב-40,000 שקלים. חפשו טסים וזוכים בגוגל. כפוף לתקנון ההגרלה. אתר מקו שאל מתקיני מערכות מיזוג אוויר. מהו המזגן האמין ביותר בישראל? המתקינים ענו בפער גדול מהמתחרים. תדירן, המזגן האמין ביותר בישראל. תדירן, controlling the weather. רק בליסקר, מגוון רכבים מסחריים בספקה מיידית. חייגו כוכבית 3900. ליסקר, כוכבית 3900. ליסקר, מחירה ליסינג וטריידין. עכשיו כבר אפשר לחייך. ברשת מרפאות שיניים דוקטור ענת פפורה עם מיטב המומחים, כל הטיפולים הכירורגיים נעשים על ידי מומחה פה ולסת באחריות. תרגישו חופשי לחייך. תלפנו, כוכבית 3149. הללויה! רוצים להחליף את הרכב? בשבולט תקבלו עליו 5% יותר ממחיר המחירון. התקשרו עכשיו, כוכבית 3505. המבצע כפוף לתקנון. טסים? אליס. נתב"ג? אליס. הרסת לבד? אליס. בוסם מהדיוטי? אליס. בורדינג? אליס. טיסות מזמינים רק באליס, אליס, אליס, אליס. איראן זה לא כאן. המדינה חייבת להתערב. העליונות המדעית של ישראל בסכנה. מדענים COIL. ארגון עובדי סגל המחקר במשרד הביטחון ובמשרד ראש הממשלה. לא! רק לא על השטיח! מה הלחץ? יש לך קלין ווש. ניקוי שטיחים במכונת ניקוי חדשה. והשירות עד פתח הבית. אנחנו נבוא לקחת את השטיחים מביתכם ונחזיר עליכם לאחר ניקוי יסודי. קלין ווש, מחיר ושירות ללא תחרות. שיבת ציון 1, 8-5-2-6-6-2-2. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, צהריים טובים לניסן קניאס, חבר הפאנל. ניסן, מה עניינים? צהריים טובים וברוך השב, יניב קטן. תודה רבה ניסן. שמע, אני חייב לדבר איתך רגע על משהו. אני ביום שישי יושב בבית עם ילדים, שומע את הפאנל,
ופתאום התחיל איזה ויכוח על הליגה הצרפתית והליגה האיטלקית, ואני שואל את עצמי, לא דיברתי איתך על זה, הייתי חייב לשאול אותך בשידור, אתה באמת מאמין לדברים שאמרת? כאילו, אני חייב, אתה יודע, זה יצר כזה בז ממשהו שזרקת באוויר. בוא תשמע. זה נהפך להיות לשיחת היום, הכנסת את כל מטירוף, אני רק רוצה לשמוע באוזניים שלי אם אתה באמת מאמין בזה. קודם כל, בוא ניכנס לפרופורציה, בסדר? כי זה לא שאני, תסכים איתי שהליגה הצרפתית והאיטלקית ניסן, אנחנו לא מאבדים פרופורציות אנחנו תמיד עם הרגליים על הקרקע. זה הבמה להסביר את עצמי. כן. הליגה הצרפתית והאיטלקית הם בהתאמה הרביעית או החמישית באירופה. כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה, כי יש לנו את האנגלית, הגרמנית והספרדית שהן באופן מובהק יותר טובות מהליגות האלו. עכשיו, זה לא שלקחתי ליגה טופ 15 באירופה ואמרתי מתחרה בליגה 4. זה 4 וזה 5. אני טוען שצרפת שולטת בכדורגל העולמי משנת 98 ועד היום, ומצמיחה את כל השחקנים הכי טובים בדור הנוכחי, שזה מי... אבל להגיד שהליגה הצרפתית טובה יותר מהאיטלקית? לעניות דעתי, כן. והשחקנים של המחר משחקים היום בצרפת, ואני אסביר לך גם למה, כי האקדמיות בצרפת... תשמע, אבל אני לא משחקים באנגליה, בגרמניה, בכאלה, וואלה, אגיד לך את האמת, אני חולה כדורגל, אני לא רואה את עצמי רואה משחק בליגה הצרפתית, מרסיי נגד מונאקו, אני יודע מה, אני לא רואה את זה. כן, נכון, אני אסביר לך למה, כי אנחנו גדלנו על איטליה. מי גדל על איטליה? אני גדלתי בקריית אליעזר, תגיד. לא, גדלנו על... אני לפחות הייתי רואה אז בזמנו, זה היה בלבנון, השידורים האלו ביפה. ניסן, בשורה התחתונה, ניסן, רגע, ניסן. אתה חושב ששטרסבורג טובה מהטלנטה? אני גם שתף את המאזינים שלא מודעים. רגע, שנייה, ניסן. אני רוצה לשתף את המאזינים. בינך לבין ברקן, שהוא, אתה יודע, הפועליסט בדם שלו, יש ויכוחים יומיומיים בקבוצת וואטסאפ הזו. והיה ביניכם ויכוחים מאוד קשים בעניין. אני לא טוען אפילו לא לרגע ששטרסבורג יותר טובה מאטלנטה. הדבר הכי שאני טענתי, וזה כמובן לא ניתן להוכחה, זה שאם מכבי חיפה הייתה מסתכלת מול אטלנטה, היא לא הייתה מתבזה כמו שהפועל חיפה התבזתה, ומה הסיבה? איך אתה אוהב להציק לברקן, שמה? נו, מה לעשות, אחי? אתה יודע, הם ניצחו אותנו בכמה דרבים, והם הציקו לנו גם כן, אז שיש אפשרות להחזיר בחזרה, אז בקטע הספורטיבי מחזירים, אבל זה עובדות, כי מסורת של מועדון לא בונים לא בשנה ולא בשנתיים, ואתה והדור שלפניך בניתם מסורת, ומכבי חיפה ניצחה את שטרסבורג רק בגלל המסורת, רק בגלל ה-DNA הזה של המועדון, בגלל הגיוס של הקהל. כמה קהל היה להפועל חיפה נגד אטלנטה? אתה זוכר? כמה קהל מכבי חיפה הביאו נגד שטרסבורג, שזה תחת מחאה ותחת זה. זה מסורת, זה כוח של מועדון, זה עוצמות של מועדון. אגב, הפערים בין שטרסבורג לאטלנטה הם לא כאלו גדולים כמו שמנסים לצייר אותם, אם הם בכלל קיימים. ניסן, עם כל הכבוד לאטלנטה והליגה האיטלקית, חשובה לי מאוד דעתך. אתה יודע, אני הייתי בחופש תקופה מאוד ארוכה. איך אתה מסכם את צמד המשחקים האלו? ואתה יודע, בקצרה, אבל יותר חשוב לי גם לשמוע איך אתה רואה את העתיד, כי כולנו די יודעים, תמימי דעים לגבי איך שראינו את המשחק האחרון, ואנחנו די הולכים עם הרגשה טובה, אבל ניסן, העתיד, קדימה, אני ואתה מדברים הרבה. אני חושב שהשנה, השנה זו הזדמנות להחזיר עטרה ליושנה, ואתה יכול, ניסן, אני כל הזמן אומר לך את זה, השאלה מה קורה, למה לא באמת זז משהו? אם אני אתחיל קודם כל לגבי צמד המשחקים, לשאלה הראשונה שלך, אז אני חושב ש... ציון מצוין לכל המערכת של מכבי חיפה, המערכת אני מתכוון המקצועית והשחקנים. נכון, אינים בכדורגל, אבל באמת ההרחקה הייתה כואבת, והיינו במשחק וליווינו אותם וראינו את מרקו מעמיד חבורה בצורה טקטית מצוינת, כמו שצריך לשחק באירופה, ולמלא ההרחקה מכבי חיפה הייתה מעפילה, והכבוד גדול גם עוד לנצח יריבה מהליגה הצרפתית גם בסמי עופר, זה לא דבר של מה בכך. לגבי העתיד, כמובן שמכבי חיפה הנוכחית חייבת חיזוק. יש שמות שקיימים ובמערכת יודעים. אני חושב שזו שעת השין, נשארו עוד פחות משלושה שבועות לפתיחת הליגה. שחקנים צריכים להתחבר, להכיר את המסגרת הקבוצתית, לשחק, להיות מתואמים. נכון. חייבים לפחות קשר שש שזה צועק לשמיים, ולא ניקו אולסק. כמו שאני קורא היום בספורט 5, אני חושב שזה יהיה טעות. רק שנייה, ניסן, אני רוצה לצרף לשיחה את הפרטנר שלך. היום בשעה 5, אגב, בדיגיטל של רדיו חיפה, פלייאוף, אתה וליאב נחמני, נחמני, בוא צהריים טובים. צהריים טובים. מה קורה, נחמני, איפה אתה, בבישולים? לא, איזה בישולים, אני וניסן נערכנו לאכול ככה במסעדה, להתכונן לפלייאוף היום. רגע, אתם ביחד? שמע, זה לא יאומן, הוצאתי אתכם באמצע ארוחה. בוא'נה, ורגע, נחמני, אתה כאילו אוכל חומוץ ומדבר איתי? אני לא מבין. רגע, הוצאתי אתכם ארוחת צהריים, אתם יודעים, איזה כיף, זה בושה שלא, אתם יודעים, אתם אפילו לא מסמסים, קטן, דולב, משהו, בואו לאכול, מה הבעיה, אני אזמין אתכם, זאת הבעיה. רגע, רגע, האוכל על שולחן והשולחן ריק? לא, שלא יפנו לכם את האוכל. רגע, אחד אומר כן, אחד אומר סיימנו. ניסן אוכל כמו ציפור, אל תראו אותו ככה. ניסן אוכל כמו ציפור? הוא לא לועס בכלל. עכשיו הוא בדיאטה, זה...
טוב, רגע, חברים, ענייננו, הזמן עובר לי פה מהר, פתאום 32. נחמני, אני רוצה לשמוע גם את דעתך לגבי הרכש, לגבי העתיד. מה הולך באמת להיות במכבי חיפה? אני רוצה גם לשאול אחר כך כמה שעות על הפועל חיפה. תענה לי בקצרה, מכבי חיפה, יש לה, אם אני לא טועה, שבועיים וחצי בפתיחת העונה. מה הולך להיות? נראה פה משהו מעניין? בלם קשר אחורי ואולי קשר קדמי. וזה זה ייגמר. הנטייה כרגע זרים, כי אין בשוק הישראלי משהו יוצא דופן. ובזה בעצם יש כאילו מלבד זה, מלבד זה שרוצים, יש באמת על הכוונת, יש מועמדים, פנו לשחקנים, פנו למועדונים, פנו לקבוצות. אני אגיד לך משהו, כן, במשיחות בימים האחרונים כל הזמן עלה נושא הרכש. אני אומר לך שמכבי חיפה בשבועות האחרונים הוציאה מעל, בוא נאמר, 30-40 הצעות לשחקנים, שזה המון. 40 הצעות לשחקנים? 30 40 שחקנים בעמדות שונות? אחד לא בא, נכון, זו האמת. 40 שחקנים, פנו ל-40 שחקנים ו-40 מועדונים ואחד לא בא? אחד בא. ויל זכות. מה איתו דרך אגב? הוא, הבנתי, נכנס לכושר, יש לו להוריד עוד משהו כמו קילו שניים, והוא 100%. דורון בנדור כותב לי, שמע, הם לא בסדר. דורון בנדור כותב לי, שמע, יניב, הם לא בסדר. גם אני בפלי אוף מכין בבית מקרוני והם במסעדה. זה בושה שלא קראו לי. למה לא קראתם, לא? האמת היא שזה היה משהו אקראי. יאללה, יפה. אמיתי, היה אקראי ופגשתי את ניסן ואז פרשת צהריים הלכנו לאכול. יאללה, יפה, חברים. אם לא ראית דוקרב אמיתי, עד שלא ראית מה שיקרה היום בשעה 5 בפלייאוף ביני לבין. יאללה, בואו נשמע, אני בטוח שיהיה מעניין. ניסן, לפני שאנחנו מסיימים, נחמני גם אותך, אני רוצה לשמוע את התגובה שלך לעניין הזה. אני לא אסתיר, אני וניסן חברים מאוד טובים, גם נחמני כמובן, אני וניסן אתמול דיברנו, ואמרתי לו בפירוש, אני אשתף את המאזינים, אני רוצה לשמוע את התשובה שלך, שגם אם שמו מה אתה אומר. אני מצלם את המשחקים היום מושטרסבורג, ובכלל מכל הסיבוב הקצר הזה באירופה, יצאתי חצוי, נכון, המחמאות למרקו ולשחקנים, ובאמת מורידים את הכובע שצריך, והלוואי שכל שבוע נוריד את הכובע, אבל יש את ההרגשה של הפספוס, שאם היו עושים קצת יותר ומכינים את הקבוצה יותר, אז היינו יכולים גם לעבור ולעשות עוד איזה צעד באירופה. אני מפחד לשבת פה בסוף העונה, שכולנו נעשה סיכום עונה, ונגיד בונה, אם היו בונים קבוצה טובה תחילת שנה, היינו הולכים אליפות. ניסן. אם אתה שואל אותי, קטן, כן. אני חושב שמכבי חיפה הנוכחית, גם עם חיזוק, לא מתאימה למשחקים בליגה אירופית, של יום חמישי ליגה אירופית. עזוב אירופה, עזוב אירופה. אני לא קונה, ניסן, דרך אגב, אני לא מסכים איתך. לא, זה לברוח. מה שאתה עושה עכשיו זה לברוח. לא קונה איתך. לא קונה את זה. מכבי חיפה, הלוואי כל שנה תהיה בבתים, וכל שנה יהיה לעומס של משחקים. הלוואי. לא אוהב להגיד לא בנויה. אני לא רוצה ככה. קטן, הלוואי, אתה אומר הלוואי, הלוואי ויזכו בליגת האלופות, אבל גם צריך להיות ריאלי. לא, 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 אל תעשה אותי פה מטומטם. אני ריאלי לחלוטין, ואני לא מדבר פה דברים מופרכים, אבל מכבי חיפה כן, היא יכולה להיות בשלב הבתים. מה זאת אומרת? תכין קבוצה ראויה, תכין סגל ראוי. מישהו מדבר על ליגת האלופות? ליברפול לא הוכיח ליגת האלופות. מכבי חיפה לא יכולה לזכות. תקשיב. אבל זה לא סותר את זה שאתה יכול להכין סגל ראוי, נחמני. יניב, כרגע מכבי חיפה, בגלל הרבה מאוד דברים, אחד מהם הניקוד שהיא לא מדורגת באף אחד מהשלבים, החלק השני זה השיטה החדשה שכמעט בכל... אבל נחמני, רגע, יקירי, תסביר לי, אתה ברביעי, ב-4 לאוגוסט, מה אנחנו רביעי, 4 לאוגוסט, לא יודע, הוא שיגע אותי פה, עמית לוי, מהעניין הזה, לא משנה, אנחנו בתחילת אוגוסט, איך יכול להיות שאין פה קבוצה מוכנה? מה זאת אומרת אני יכול להיות? הרגע הסברתי לך שהוציאו הצעות ל-30-40 שחקנים, ובסופו של דבר הגיע אחד וילדפוד. מרקו בלבול... אני יכול להגיד משהו ברשותך. ברביעי אוגוסט שנה שעברה הקבוצה הייתה הרבה פחות מוכנה מאשר העונה. ומה קרה בסוף שנה? איזה דוגמה אתה נותן לי? מה קרה? ומה קרה בסוף שנה? שנה מכבי חיפה הרבה הרבה יותר טובה, ושנה שעברה אמרו צריך לשמור על הסגל. אז זה מה שאני אומר. אז זה הנקודה שלי, נחמני, זאת הנקודה שלי, ניסן, שאני אומר, אנחנו בהרבה יותר מוכנים. ויש פה הרגשה שבאמת יש פה בסיס טוב, באמת. אז למה לא באמת להביא עוד איזה 3-4, נחמני, אתה יודע, שפיצים כאלה שנשב ביציע, ונגיד, בוא נהנה, אנחנו שם. ההבדל היחיד בין מכבי חיפה הזו לזה ששנה שעברה, הוא לא משמעותי מבחינת הסגל. ההבדל היחיד הוא שיש מאמן שמוציא מעל 100% מהשחקנים הקיימים. אם לא יהיה 100%, מעל 100% מהשחקנים הקיימים, מכבי חיפה... שאלה לי אליכם לפני סיום, זה יספיק? שאלה בקצרה, בכן ולא. לחמני, זה יספיק לדעתך? למה? מה זה למה? מכבי חיפה, בשביל מה? בשביל מה מכבי חיפה פתחה עונה? להיות מקום רביעי או חמישי? יספיק לאליפות?
לא. יפה. תודה רבה. אז אני לא יודע למה אני בא לפה כל יום, ואני לא יודע למה אתם עושים את הפליאוף, ואני לא יודע למה אנחנו עובדים. בשביל מה? מכבי חיפה, כל דבר מלבד אליפות, אני מצטער שאני אומר את זה, אולי אני נשמע חריף, חברים, אבל זו דעתי, אני לא גדלתי אחרת. מה שיש כרגע, לא מתאים לאליפות, מה, אתה רוצה שנשקר? לא, קודם כל לא, אני גם אומר את זה, וזה מה שמעצבן אותי, שאני אומר שבאמת אפשר. נכון, זה מה שאני אומר, אני מסכים איתך, ניסן. אני מסכים איתך, והלוואי, ואלוהים שומע אותי, והלוואי וזה יקרה. חברים, לכו לאכול, נחמני, אני מה זה מתנצל, וניסן, אני מתנצל, שלכם בתיאבון. לבריאות, חברים, אנחנו נשמע אתכם היום ב-5 בפלייאוף, יאללה, ביי. תודה רבה. תיאבון. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות קופי דיל, קפסולות קפה לכל סוגי המכונות בשקל אחד בלבד. קופי דיל, 200 מטרים של מוצרי קפה, החלוץ 37 חיפה. כל לילה הילדים החדשים, צעצועים ומשחקים, בובות ומתנות מהמותגים המובילים, קונים רק בפירת האדום, צומת קריית אתא. היי, זאת חלי ממן. אתם בדיאטה? אתם שותים מים? מעולה. מצד אחד, לא תמיד בא לכם מים, אבל מצד שני, אתם לא רוצים להתפשר על הדיאטה. מצד שלישי ומצד רביעי, אז יש לי בשורה בשבילכם. יותר נכון, לנביעות. תכירו, נביעות פלוס אפס. המשקיע היחיד ממים מינרלים, בטעמי פרי נהדרים ואפס קלוריות. אז הצעה שלי, כשבא לכם לגוון עם המים, אל תחשבו פעמיים. נביעות, זה משנה איזה מים אתם שותים. יו, זה לא פסל, זה בן אדם. תביא לו דולר. הוא מקבל ויזה? עם כזה פרס, גם אתם תרצו לשלם על כל דבר בחול בויזה. משלמים בחול בויזה, נרשמים להגרלה ואולי זוכים ב-40,000 שקלים. חפשו טסים וזוכים בגוגל, כפוף לתקנון ההגרלה. סוף סוף. מה? הזמנתי כרטיסים לתאילנד בחגים. כל המשפחה. מברוק. הזמנת בטראבליסט. אבל בדקת בטראבליסט. את צוחקת עליי. סגרת טיסה בלי לבדוק בטראבליסט? טיסות זולות באמת. מחפשים, משווים, ואז סוגרים בטראבליסט. כי לא סוגרים טיסה בלי לבדוק בטראבליסט. רק בליסקר. מגוון רכבים מסחריים בספקה מיידית. חייגו כוכבית 3900. ליסקר, כוכבית 3900. ליסקר, מכירה ליסינג וטריידין. צ'או, סונו יודרון, דימון סניור. טוטי אל פנטלוני, אילה קמיצ'ה. ולמי שלא הבין, מבצע מתואר במון סניור. כל החולצות, כל המכנסיים, ב-199 שקלים בלבד. מון סניור, מון סניור, יוניר. מון סניור, הרצל 48, וחני החינם. לפריטים המשתתפים במבצע. I love sale. עכשיו בקרולינה למקה. כל משקפי השמש שבמבצע 1 פלוס 1. המבצע שכולכם אוהבים. כל משקפי השמש שבמבצע 1 פלוס 1. I love sale. קרולינה למקה ברלין. עוברים דירה? זה הזמן לעבור לארונות קלוס. עכשיו כל הארונות ב-25% הנחה בכל סניפי הרשת. כוכבית 5476. איראן זה לא כאן. באיראן המדענים מפחדים. יש מי שרוצה להביא את השיטה לכאן. המדינה חייבת להתערב. העליונות המדעית של ישראל בסכנה. חייבים לעצור את האחראים לזה לפני שיהיה מאוחר. מדענים COIL. ארגון עובדי סגל המחקר במשרד הביטחון ובמשרד ראש הממשלה. מה יותר מתוק מגלידה? האי המתוק של אופר גרנד קניון. מתחם אי טרופי מתוק עם סדנאות יצירה לילדים. בין השעות 11 ל-6 בערב ברחבת לגעת באוכל. הכניסה חופשית. רוצים עוד? ירידי חזרה לבית הספר ומגוון הטבות באפליקציית מיי אופר. פרטים באתר הקניון. עוברים דירה? עוברים לאינטרנט של בזק בינלאומי ונהנים מספק ומתשתית ב-59 שקלים ו-90 לשלושת החודשים הראשונים. כוכבית 5014, כפוף לתקנון. הקשיבו, הקשיבו, גן המפלצות חוזר ובגדול. אני ועוד עשרות מפלצות מרהיבות ומצחיקות, נהיה שם. גן המפלצות, עכשיו בחיפה, קריית מוצקי. כרטיסים בקופת ברק, 837, 4 פעמים 7 ובאתר. תבואו! אלא מה? רדיו קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, כמובן עם החלק האהוב עליי, עם המאזינים שלנו, מאזין ראשון שלנו של העונה. אלן מאיר, מה העניינים? צהריים טובים, קפטן. צהריים טובים, מה שלומך? התגעגענו אליך. תודה רבה, וואלה גם אני התגעגעתי.
התגעגענו אליך והיית חסר לנו. יש לי שתי דברים לעלות ולדבר איתם עליהם. דבר ראשון, אתה היית שחקן מכבי חיפה ואתה יודע מה זה להחתים זרים. מתי הם ידעו שלא אין לנו זרים? מאפריל שנה שעברה הם יודעים שכל הזרים הם רוצים לשלוח אותם הביתה. מה הסקאוט עשה עד עכשיו? קודם כל צריך גם להיות פייר, תראה, קודם כל גם צריך להיות פייר עם מאיר ולהגיד שהזמנים הם שונים. מבחינת תקציבים, מבחינת העלויות של כל זר, אתה לא יכול להביא ג'ובאני רוסו, פרליה או ג'וב טאוטס, לא להביא ג'ובאני רוסו, אבל כן, אבל כן, אני מסכים איתך, שבתקופת זמן הזו, היו כבר צריכים להיות פה צריכים לאירופה, ידענו שאנחנו הולכים לאירופה, ידענו שאנחנו לפני תחילת העונה, כל הקבוצות מתחזקות, רק אנחנו על זרי הדפנה נשארים, נחים. תראה, אני לא יודע, אני לא יודע להגיד אם זה על זרי הדפנה. יעקב שחר הבטיח שתי שחקנים אחרי המשחק הראשון בשטרסבורג. בטיסה הוא הבטיח שתי זרים שיגיעו. הגיעו שתי זרים? לא נראה לי. אולי הגיעו ואני לא יודע. אולי הגיעו ואתה לא יודע. אבל עדיין לא הגיעו שום דבר. תראה, אני מסכים איתך שבשורה התחתונה, בסופו של דבר, שאתה רואה את מכבי חיפה ואת הסגל שלה, זה לא סגל שרצינו לראות. זה לא משהו שחשבנו שזה מה שיהיה. ממה שאני מבסוט ומעודד, שראינו פה חבורת שחקנים נגד שטרסבורג. ראינו ילדים שרוצים, שילדים של אותו, שרוצים במועדון הזה, ומקיים דם על המגרש, ותאמין לי שאני במשחק, נהניתי מזה, ונתתי, אתה יודע מה? בכיף, יצאתי. גם אני, אבל אני חייב לדבר איתך. אני חייב להגיד לך משהו, לדבר איתך רגע על סוגיה שאני כאילו היא מפריעה לי, ואני אסביר לך מה, כמו שאתה עכשיו מתלונן בפניי ואומר לי, תשמע קטן, אם היו זרים היינו מתקדמים, אני מפחד שבסוף עונה נשאר פה ונגיד, אם היינו עושים חיזוק טוב בעונה הזאת, אז היינו יכולים גם לקחת אליפות, בגלל זה אני אומר שאני מצפה שיתעוררו ובאמת יעשו את החיזוק הנכון, אני יכול להגיד לך מנגד ולהיות פייר, כי אני אוהב להיות פייר, אני יודע שבאמת עובדים, אני יודע שבאמת מחפשים, באמת רוצים, למה זה לא קורה, למה זה לוקח זמן, וואלה, אני לא יודע להגיד לך. כמה זמן עובדים? מאפריל שנה שעברה שרצית לשחרר את כל הזרים? שמע, אולי יש פה בעיה של תקציבים. הנה, דורון בן דור אמר פה בפירוש שלא הביאו שחקנים ב-600,000 ו-500,000. יכול להיות. עדיין בעיה, עד שלא יגידו שמכבי חיפה כל שנה רצה לאליפות. אף אחד לא אומר את זה, אגב, הם לא אומרים, אני אומר. אף אחד לא אומר, מאיר, אני אגיד לך משהו? אותנו חינכו. מאיר, אחת הבעיות העיקריות, שאני חייב להגיד לך שזה מעצבן אותי, שאף אחד לא מדבר. אף אחד באמת לא אומר, אני הייתי רוצה לראות, אני אומר לך את זה בשיא הכנות. גם אני הייתי רוצה לראות את אדון המנכ״ל החמוד הזה, שרק רוצה לייצר חולצות ולעשות... עם כל הכבוד המנכ״ל, תשמע רגע, תקשיב. הוא לא צריך לצאת אליך, אני אגיד לך משהו. מאיר, אני אגיד לך משהו. המנכ״ל לא מעניין אותי מה הוא יגיד. אני רוצה לשמוע את ינקלה שחר מדבר. רגע, מאיר, תן לי לענות לך. אני אגיד משהו, אולי תתעצבן עליי, אבל אני אגיד זה משהו שיושב לי גם שנה שעברה, אמרתי לך את זה, ואני אגיד את זה כל פעם שיצא לי לעלות לשידור. כל עוד אסף בן דוב הזה במכבי חיפה, קו רגלך לא תדרך שם. אתה יכול לקרוץ עליי, אתה יכול לגוד סוף. קודם כל אני לא... קודם כל, רגע, מאיר, תקשיב רגע, עצור. קודם כל אני לא כועס עליך. אתה עולה לפה כל אחד... כל אחד רשאי להגיד את מה שהוא רוצה, זו הבמה. אנחנו יכולים להסכים ויכולים לא. אוקיי, זה זכותך. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, איך אני רואה את הדברים. אני... רוצה לשמוע את ינקלה שחר. שאני חושב על מכבי חיפה, אני רואה את הפנים, אני רואה ינקלה שחר זה הפנים של מכבי חיפה. אני רוצה במסיר, רק שנייה, מאיר. אם לא תיתן לי לדבר, אני מוריד אותך, תן לי לדבר. אני מקשיב לך, תקשיב לי גם. אני רוצה לשבת במסיבת עיתונאים ולשמוע את ינקלה שחר מדבר, עם כל הכבוד לאסף בן דוב. אני לא, הוא לא מעניין אותי מה הוא אומר. אני רוצה לשמוע את ינקלה שחר. מכבי חיפה בשבילי זה ינקלה. אני רוצה לשמוע מה הוא חושב, מה העתיד של המועדון, איך הוא רואה את זה, לאן הולכים, לאן באים. עם כל הכבוד לכולם, הם פקידים, הם באים, הם הולכים, פעם, הם פה, פעם, לא. ינקלה זה מכבי חיפה, אותו אני רוצה לשמוע. מאיר, שמע, מאיר. אני חייב להמשיך, אביאל על הקו. שמע, אבל רגע, מאיר, מעניין איתך, אל תיעלם לי עכשיו. אני פה, אני גם אני משעמם חודשיים, תבוא, תקשר כל יום. אנחנו אוהבים אותך, אתה היית חסר, אתה בשבילנו? תהיה לי בריא. לא, יהיה, אני כבר פסה. תאמין לי, אחד קילר, שיהיה אחד קילר באמצע. יש, יש חבר'ה צעירים וטובים ויהיו. מאיר, אני מודה לך, אני פה, תעלה מתי שאתה רוצה, אחלה מאיר, תודה. תודה, נשמה, ביי. בואנה, המאזין ראשון התחיל לי פה על 200, תשמע, אני התגעגעתי, אני אוהב את זה. טוב, מה קורה? אני אגיד לך את האמת, אתה צודק במה שאתה אומר, אני אגיד לך למה. שחר פעם היה מעורב יותר, ובגלל זה מכבי חיפה הייתה נראית אחרת. עכשיו, אתה יודע, דברים שנשמעים כאילו שמועות שפה... רגע, אז מה שאתה אומר זה שיאנקה לשחר לא מעורב וככה הקבוצה נראית בגלל זה?
לא, הוא לא מאוהב מספיק לפי דעתי, כי הוא נותן לאנשים אחרים כאילו לקבל החלטות. תראה, אבל אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך מה, הסוגיה הזאת עלתה פה אצלי בתוכנית שנה שעברה כל כך הרבה פעמים. אני חושב שיאנקל'ה שחר, אדם מספיק חכם, סוף שנה לעשות סיכום עונה, אני לא יודע איך לקרוא לזה, או כל בענף שיש לו איזה מפעל, קורא לעובדים שלו, תגישו לי דוח, מה יותר טוב, מה פחות טוב, מי שטוב למערכת נשאר, מי שלא לא, וכולם המשיכו, סימן שיאנקל'ה מבסוט. סימן שהכל בסדר, יכול להיות שאנחנו תוכנים פה מים, אבל אני עוד פעם אומר, אני מאוד מעריך את יאנקל'ה, אבל אני מצפה, באמת, עם כל הכבוד לבן דוב, עם כל הכבוד לכל שאר האנשים, אני לא מזלזל בהם, חלילה. לא מזלזל, אני רוצה לשמוע את יאנקל'ה. יאנקל'ה, הוא אבא ואמא של מכבי חיפה. אני לא, כל השאר בשבילי הולכים, באים, אני לא מזלזל בהם, אני מכבד את כולם, אני לא מזלזל באנשים בחיים. אבל תן לי לשמוע את יאנקל'ה, אני רוצה לשמוע מה הוא חושב, מה הוא רואה, איזה כסף הוא הולך להוציא, זה שלו, זה לא שלי, זה לא שלהם, הם שכירים. בסדר לגמרי, אני, בגלל זה רוב האוהדים, הם מתייאשים מהדבר הזה שנעשה. נעשה כבר תקופה ארוכה ששחר פשוט... וואלה, הוא, איך אומרים... תגיד לי, אני, יש לנו שנה ארוכה לדבר על זה ותהיה בטוח. תגיד, מה אתה אומר על שטרסבורג? אני רציתי לגעת בכמה נקודות, שאף אחד לא נגע, אני אעשה את זה בקטרה. רגע, עוד לא נגעת בנקודות? אנחנו כבר 47. אני עכשיו. יאללה, רוץ, יאללה, יאללה. יאללה, סע. קודם כל הגיע לך שתי פנדלים שם, אחד תרוקה ביתה. עזוב, הגיע, מת, לא נתן השופט, לא נחיה על זה. מת, עכשיו אני חושב שאני הייתי במשחק, אם מרקו בלבול היה באמת עושה את החילופים, בוא נגיד לא 10 דקות רבע שעה האחרונות, אלא חצי שעה לפני, והיום היית במצב אחר, היית עובד שטרסבורג והיה מגיע לך יותר. אוקיי. עכשיו, בכל, אני חושב שאתה אומר שמכבי חיפה אתה מצפה לקחת אליפות, וואלה, אני צודק. בליגה כמו שיש לנו, מכבי חיפה צריכה לקחת אליפות כמו שנה. גם אם הסגל הזה הוא פחות טוב, הבעיה שאתה לא מביא את השחקנים בנקודות, נגיד את הבלם המבוגר אחראי, את הקשר עושה משחק שהכניס את הכדור לחלוץ, בצורה... תראה, אני חייב להגיד לך בגדול, אין ספק שאפשר לדבר מקצועית מיום ועד מחר. אני לא הייתי במשחק נגד שטרסבורג בסמי עופר, לא יכולתי להגיע, אבל וואלה, ישבתי בבית, גאה, ישבתי מבסוט, אני ראיתי הרבה דברים, ואני לא איזה לוזר, אני לא אוהב להפסיד. בסופו של דבר, ניצחת את המשחק, אבל מכבי חיפה הודחתה, עפה מהמפעל. אבל, צריך להבין דבר אחד, היו הרבה דברים טובים. היו מלא דברים טובים, בגלל זה למה אני קצת יותר עצבני מתמיד? כי בוא נתחזקו קצת את הקבוצה, ואפשר שתהיה פה אחלה קבוצה. יש משהו אחר, באנרגיות, בטירוף, אפשר. יניב, אין לנו בעיה עם הקבוצה, לאוהדים יש לנו בעיה עם המאמן. הרוב הגדול יש בעיה עם המאמן. לא נכון, אני לא רואה את זה ככה, בעיה עם המאמן. למה, מה הבעיה שלך עם מרקו בלבול? אני אגיד לך, בעיה שאנחנו... יש לי שאלה אליך, אם היה עומד כל מאמן אחר על הקווים, אז כן היית עובר? לא, אני נותן קרדיט למרקו בלבול, הכל טוב ויפה. אבל אני אומר לך, למה אנחנו רגילים למשהו אחר? אנחנו רגילים למאמן עם ביצים של בת יענה. איזה מאמן עם ביצים היה פה? אז זה נכון. מי אתה רוצה? תגיד. לא היה פה מאמן שנים עם ביצים. נכון, אבל מכבי חיפה ב-DNA שלה זה... אבל אין כבר, עזוב, הכל סיסמאות. עזוב, אביאל, שמע, אני חייב להתקדם. אני מה זה קצר היום, אני הייתי צריך לעשות שעתיים, תאמין לי. אנחנו, יש לנו עוד שנה ארוכה, אני פה להכל, אני מודה לך. אם יותר תעוזר, אתה תיקח אליפות, ובנקודות להתחזק כמו שצריך. בסדר גמור. אביאל, אני מודה לך, אני מודה לך, גבר. תודה. דולף, היינו צריכים לסכם שעתיים, תאמין לי. מה קורה ליאור, מה נשמע? הכל בסדר, אני מה שלומך? מצוין, אתה סימסנו לענייני קופי דיל, בוא תספר לנו מי השחקן שדעתך חייב לשתות קפה כדי להתעורר. פלקוצ'נקו, דחוף, חייב להתעורר. מה, תסביר לי. אצלנו, סגול גדול כאילו במשחק, רגע, שנייה, הוא סגול... ליאור, הוא עשה גול גדול במשחק הראשון. סגול, עשה משחק טוב. עשה משחק טוב, עוד פעם, משחק ראשון שלו טוב, ומה זה גול? כאילו, פגע בשחקן ונכנס, זה לא זה. גול גדול בגדול הוא עשה, אין בעיה עם זה. אוקיי. אבל עדיין, אתה רואה שאין לו עדיין את האנרגיות שהיה לו בהפועל חיפה. הבן אדם לא רץ מספיק, לא זה, גם לפני הגול, עד שכך שכמעט קיבלנו גול בגללו. הבן אדם רץ ליד השחקן, עדיין אין לו את האנרגיות שהיו לו בהפועל חיפה. תראה, אני חייב להגיד לך משהו ליאור לגבי מקסים, זה לא קל. ואני מחזיק ממנו, חבל על הזמן. שחקן חבל על הזמן. אוקיי. ומאוד שמחתי כשסוף סוף עשו רכש נכון והביאו אותו. אבל הבן אדם צריך להתעורר. אוקיי, זכותך, באיך שאתה רואה, אני חושב שבנקודת זמן כזו של השנה, זה עדיין קשה לראות ה-100% כושר של השחקנים, אני מאוד מחזיק ממקסים. לא, לא 100%, ברור. אני לא מדבר על כושר וזה, זה תחילת עונה. דווקא אני חושב שהוא עשה את המקסימום שלו, בגדול, אני גם מצפה ממנו להרבה. ליאור, בוא נשמע את שני, מה הסיפור שלך פה? מה זכית פה? ליאור, אתה זכית ב-100 שקלים למימוש בקופי דיל.
נראה לי פרס שווה במיוחד. כן, מגניב. לבריאות. תהנה, תהנה. בשמחה, אני רוצה לספר לך, לך אני וגם לליאור ובכלל המאזינים שלנו, שקופי דיל זה 200 מטרים של מוצרי קפה ואביזרים. בקופי דיל תמצאו פולי קפה של מותגים מאיטליה ו-120 תערובות קפה במגוון טעמים. בנוסף, מתקני מים החל מ-535 שקלים ואחריות גם בהתקנה עצמית. חניה חינם ללקוחות, קופי דיל החלוץ 37 חיפה, תחפשו בווייז. ליאור, תודה רבה לך. רגע, אפשר עוד משהו קטן, יניב? יאללה, במהירות. לגבי חפשי. כן. אתה אומנם הרבה שנים במועדון, אני קצת יותר מבוגר ממך. לי הוא מזכיר את פרסלני, אם יצא לך להכיר אותו ולספור אותו. אתה לא יכול לתת לך משחק הכי גדול כל המשחק, פתאום הוא עושה לך את הטעות של הגול. אין מה לעשות. טעויות זה חלק מהכדורגל. ליאור, אני מודה לך. אנחנו נשמח לשמוע אותך פה בהמשך. תודה, ביי. חברים, דולב נישלי, מה העניינים? מה קורה? אתה יודע, פה אמר חפשי עכשיו ליאור, אתה יודע שבמסיבת עיתונאים בשטרסבורג, בוא'נה, קודם כל שפו, אחי. נסעת, סיכרת, היית צמוד. מה, לא ניסה? ראיתי את האינסטגרם שלך, של הפאנל, שמע, איזה יופי, איזה סיכור, כל הכבוד, רוצה להגיד בינה טובה. שאני אומר שבפגרה, בקיץ, או לפני סוף העונה, שדיברו על זה שמכבי חיפה טוב לאירופה, לא טוב לאירופה, עדיף שלא אירופה, שזה נתכן, ואני אומר שמכבי חיפה זה קבוצה שבדי-אנ-אי של החרות, בדי-אנ-אי, שהיא צריכה להיות באירופה, על זה דיברתי, כי הנסיעות האלה, הטיסות המשותפות, המלונות, האימונים בכל מיני מגרשים כאלה, התקשורת, הביחד, הסיכור, האוהדים שבאים, זה יוצר משהו, ואני אומר לך שאם את עוברת שטרסבורג, בלי רכש, כן רכש, לא רכש, אתה טיל בעונה הקרובה. כי זה מוסיף לך כל כך הרבה לביטחון, וגם במנטלי, וגם בפסיכולוגי, אבל אין, אין, אירופה זה משהו אחר, זו אווירה אחרת, ואני כבר מחכה לעונה הבאה. יאללה. לא יודע, זה כיף היה, איזה מקומות היינו, אתה יודע, בזכות הכדורגל, אני מגיע למקום. אתה מדבר עם אחד ש... היה בכמה מקומות, כמה טיסות. הייתי הכי הרבה משחקים, אם אני לא טועה, אתה יודע? כן, היה נחמד. אז זה באמת שוב, זה מדהים. זה מדהים, והכיף, וחבל ש... חבל שנגמר כל כך מהר. חבל שאנחנו עכשיו לא פעם מדברים על מה שצפוי השבוע נגד הסלובקים, אבל בסדר, נו, שנה הבאה. בוא נגיד שאתם עשיתם את המקסימום. אנחנו השתדלנו, ובאמת גם תודה לכל האוהדים ש... אתה יודע, לקחו חלק בכל מה שעשינו, ולמכבי חיפה שאירחו אותנו, היה ממש כיף. מה אני אגיד לך על חפשי, הוא דיבר על חפשי. אז שאלנו את המאמן של שטרסבורג, מי השחקן שהכי ככה צד לו את העין? אני יודע, הוא אמר חפשי. אז הוא אמר שהוא כאילו גיחך, אמר שבלי קשר לעניין הזה. הוא אמר את זה אחרי המשחק. אחרי, אבל הוא אמר שעד להרחקה הוא היה הכי טוב, כולל במשחק נגד מורה, שהוא גם צפה בו נגד מורה, והוא שחקן. אבל אתה יודע, אם לא האדום הזה, אתה עכשיו בשלב הבא, כמו ש... אני לא יודע. עזוב, אתה יודע, זה ספקולציה. לא, אני צוחק על כל האלה שאומרים, שאם לא, אתה יודע, אין לי בכדורגל. געגעת אליי, תגיד. מאוד, מאוד. אתה יודע, אני מרגיש לפעמים שאני עושה לך באותו מיני בלגן. כאילו, אתה יודע, עכשיו למשל, קיבלת הטלפונים על כל מיני דברים. אז מה? כאילו, יותר כיף לך בלעדיי. אתה אוכל את הפסטה שלך בשקט, שותה בזמיים. גם לך היו כמה ימים שאתה בבית בשקט, בכיף שלך, ולא לך לא, אני יצאתי מדעתי. אבל אחרי כמה זמן? אחרי שבוע, שבועיים? בוא, אני אגיד לך את האמת, שמעת אותי בפתיח, אבל אם לא כל כך הייתי אוהב את הרדיו, ובאמת אני אוהב, הייתי נשאר בבית. אבל כשיוצאים לחופש, אגב, גם בימי שגרה, כשאתה נוסע לחו"ל לחופש, יום ראשון פצצה, יום שני טוב, יום שלישי כיף, ברביעי ובחמישי, שאתה כבר בדרך כלל לחזור לארץ. מה? לחופש? כשאתה נוסע לחופש, לפחות אני, כשאני נוסע לחופש, אז בימים האחרונים של הזה, אתה כבר חושב על חזרה לארץ לעבודה. אתה עובד, תגיד, אני איתך בחו"ל, אני יושב ברביעי, חמישי, בוכה למה חוזרים הביתה. מה אתה מדבר? לא נכון. אני ישבתי איתך בכל מיני פינות חשוכות עם כוס בירה, ולא חשבת על הבית. מה תגיד לי, מי אתה מדבר? איזה נקניק. אני הייתי עד לפינות האפלוליות שאתה יושב עם בירה ולא מדבר על הבית. איזה נקניק. יאללה, חברים, תודה רבה לכולם. זהו, צריך לסיים. נגמר הזמן, הנה שוב, רגע. וואלה, תשמע, אתה לא מבין. מזמן לא חרגנו בשעות כאן באולפן. כן, היה לכם פה כל מיני דברים שונה. דברים מתוזמנים על השנייה. לא קטן ש... רגע, שנייה, יש לי צוות קצת חדש. נכון? כן. יש לנו פה... חדש ומחודש. עשית פה רכש אדיר. הבאת אותו... עוד לא סיימנו, יש לנו עד ה-24. אני לא צוחק, באמת. אוקיי, סבבה, אבל בינתיים המנהל המקצועי שלנו פה החדש. יש מנהל מקצועי חדש. אני, אתה יודע איך אני מגדיר את כל מה שעשית איתו? סליחה שאני חורג בעוד 20 שניות. מהחושך לאור.
לקחת אותו מלהיות בנהל החדשות של רדיו חיפה, שזה מאתגר ויפה, הבאת אותו לספורט, עמית לוי, חברים. כבוד גדול. אתה הרווחת. אני הרווחתי בגדול, כולנו הרווחנו. בן פורץ, יחזור לנו מחר. בן פורץ זה שערוריה. איזו פגישה חשובה. ביום הראשון, אחרי חודשיים וחצי ללא תוכנית, הוא לקח חופש. עדיף שלא יבוא מחר. לא, כאילו, אין פה תשמע דבר כזה. חברים, אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה לכם על היום. וואלה, נהניתי, חבל על הזמן. תודה רבה לשני. לשני, תודה רבה. יש לנו פה אחד שלא הולך לשום מקום. עד המוות. אביר המויאל, טוב, אני אוהב אותך. חברים, ניפגש מחר, ביי. בחסות קופי דיל, קפסולות קפה לכל סוג.